הגמר לתוך הרחבה. מי מגיע ראשון לכדור הזה? נגיחה של דקרייר. לידיים של צ'נמו, אבל הנה עוד לא חלפה להדקה. אתה רוצה מאמנים? תרשום את האייקונים של השופט ברגר, נסה של ביטון ה-12 נס צהוב, מספר 4 של השפט עכשיו דג'אני עוד שחקן שכמעט ולא אמרנו את השם שלו הנה מסירה לא טובה של דג'אני ביטון שם לנצל את הטעויות כמו בהתקפה האחרונה סבא שיר את הכדור לשיפ סבא שיר את הכדור לשפחון פינס כבר פותח על הקו עם פינס, עובר יפה פינס עכשיו צריכה לבוא הקפאמה ותיף להעביר את הכדור למרכז לדג'אני עם הביטה עד לחמיד יש לו את אומרי בן ארוש ככל הנראה כן אומרי בן ארוש הוא יהיה החילוף ארוש ככל הנראה כן אומרי בן ארוש הוא יהיה החילוף של תלבני ככל הנראה כן אומרי בן ארוש הוא יהיה החילוף של תלבני בדקה 28 פניות יוסי מזרחי לא אוהב את מה שהוא רואה מהשחקנים שלו הוא רק פחות ופחות אמרנו את השם שלו בדקות האחרונות דוד רביבו שער ניצחון גדול בשבוע שעבר בקריית אליעזר הוא מכה בי את השם שלו בדקות האחרונות דוד רביבו שער ניצחון גדול בשבוע שעבר בקריית אליעזר הוא מכה בי חיפה צ'נמו שפרון שמה יפה על הכדור יוס שפרון אבל מסירה לא מספיק בנימין קין רביבו מחפש את אבואנזה אולי את מקרייב עושה דים את המקרייב ורטה עם האגבר היה שם ראשון תוך הרבה ידולבי מחליק את הכדור חפש בחוצה תוך ורטה הסתכלות מצוינת עכשיו לאשדוד דוד רביבו אוהב את המצבים הללו צ'נמו עם הכדור הארוך אין שם עבירה, עבודת הגנה טובה של ישראל ראש הלך בצבא ראינו צבא במשחקים טובים יותר עבדו בפנים משחק לא טוב של שריקי נסיים אותו לאחר 61 דקות מי שיקנה מי שיכנס במקומו זהו צרג' לופו על הצד הנגדי סבא אחמד סבא מגיע לכדור אבל הייתה לא טובה של סבא חוצה
רץ קדימה אל חמיד, אבל חייב לחפש אופציות מסירה. ועכשיו רביבו, יופי של כדור לאבו ענזה, אין כאן נבדל, אבל חייב לחפש אופציות מסירה. ועכשיו רביבו, יופי של כדור לאבו ענזה, אין כאן נבדל, מקראי בפנים, גם ארגון, מקראי עם השם! עכשיו מקראי, יופי של כדור לברטה, עם ההגבהה, לידיים של צ'נמון. עם ההגבהה, לידיים של צ'נמון. ואבו ענזה, צמד הזה. וקריים, ואבו ענזה, צמד הזה. נראה כאילו הם משחקים בהצמד. עוד אבו ענזה. בדקה 75. מקבל חיבוקים בנשק. הוא בא לקהל עכשיו, תיקח אותו, איזה. איזה, לא בטח. קניה אולי רוצה להציל משהו מהכבוד שלה, אם נשאר דבר כזה אחרי המשחק היום. שם, ברגליים. ינה ראש עם שפחון. ביבו עם הכדור החופשי. גם חטיב, גם אחמד סבא ליד הכדור. סבא שתי דקות תוספת זמן, כנראה ברגר רוצה לראות עוד שער של אשדוד. שתי דקות תוספת זמן, כנראה ברגר רוצה לראות עוד שער של אשדוד.